הצמד שלפנינו הם ליאב שפירה וישראל האוזרי מרשות האכיפה והגבייה. ליאב היה שותף לתכנון המסלול האישי לגביית דמי מזונות המאפשר הסדרי חוב נוחים לחייבים שידם אינה משגת. וישראלה, כמנהלת לשכת מזונות במחוז תל אביב, אמונה על רווחתן של כ-2,070 משפחות. יחד הם מספקים לזוגות הגרושים מסגרת מבינה ותומכת, אך בעיקר מבטיחים את רווחת הילדים. עובדות ועובדי שירות המדינה יקרות ויקרים. יחד אתם משפרים מדי יום ביומו את איכות חייהם של מיליוני אזרחי המדינה. ואתם, העובדות והעובדים החדשים, הנכם מוזמנים להצטרף בגאווה למעגל ההשפעה של עובדי שירות המדינה.